אהלן, מה קורה? איפה הפסלים החדשים שלך? יש משהו? בדיוק רציתי ללכת לקנות פלסטלינה, אבל לא היה צבע חום בשבילה. אבל קניתי דבר אחר. יש שם אחרות צבעים כאלה. אלבד, רציני. היום אתה הולך לצייר? עכשיו. להראות לך אותך? בטח. אני קומה מתחת, יושב שם מעבדה שיושב, יש לך חדר אוכל שלכם? מה? 614, אז אני 514. מעניין אותי לראות מה אתה עושה. בהצלחה. איפה היית? בחופש? היית בחופש? במלטה. אבי, אז אני אצלם. תגיד.